שלום לכם, כמו שאתם יודעים, הבטחות צריך לקיים. הבטחתי לכם שאנחנו נכיר מבנה שקוראים לו שדה. הגיע הזמן להכיר אותו, אז בואו נראה מה זה שדה. הגדרת השדה, קבוצה F שבה מוגדרות שתי פעולות, פעולת חיבור, אנחנו נסמן אותה עם הסימן המוכר של חיבור, ופעולת כפל, נסמן אותה עם הסימן המוכר לכפל נקודה, נקראת שדה, ואיבריה נקראים סקלארים, אם לכל A, B, C בקבוצה F מתקיימות 11 התכונות הבאות. Mm. סידרו לי 11, בדיוק נבחרת כדורגל. טוב, לא בדיוק, זאת לא הסיבה. יש לנו 5 תכונות עבור החיבור, 5 תכונות עבור הכפל, ועוד תכונה אחת שמקשרת בין שניהם ביחד. מפה יש לנו בדיוק 11 תכונות. אז בואו נראה מהם מה אחד של התכונות. הדבר הראשון שאנחנו רוצים זה סגירות. סגירות לחיבור. זוכרים מה זה סגירות לחיבור? לוקחים שני איברים, A ו-B ו-F, מחברים ומקבלים את התוצאה שגם E ב-F. הפעולה השנייה זה אסוציאטיביות בחיבור. כלומר, A ועוד B ועוד C יהיה שווה ל-A ועוד B ועוד C. בשפה פשוטה, לא משנה איפה נשים סוגריים, לא משנה איזה זוג נחבר קודם, נקבל את אותה תוצאה. קומוטטיביות בחיבור, פירושו ש-a ועוד b שווה ל-b ועוד a. זו הדרישה מספר 3 שלנו. דרישה מספר 4 אומרת שקיים ב-f אדיש לחיבור. יש בקבוצה מישהו שהוא אדיש לחיבור. מה זה אדיש לחיבור, אתם שואלים אותי? הנה, זה אומר שכשאני לוקחת איבר a בקבוצה ומחברת לו את 0, לא משנה מאיזה כיוון, גם 0 ועוד a, תמיד אני אקבל את a. אדיש לחיבור פירושו, כשמחברים אותו, לא קורה שום דבר. דרישה מספר 5 אומרת שלכל a ב-f, כל איבר שנסתכל ב-f, יש לו איבר שנקרא נגדי. מסמנים אותו מינוס a. מה מקיים נגדי, אתם שואלים אותי? מה זה נגדי? זה מין מספר כזה שמסומן במינוס a, וכשלוקחים את a ומחברים לו את מינוס a, ולא משנה מאיזה צד. תמיד נקבל את אפס. מי זה אפס? זוכרים? זה האדישהו מסעיף ארבע. עכשיו, כמו שאתם רואים פה את חמשת התכונות האלה, אנחנו נמשיך משש עד עשר, כמעט אחד לאחד, נעתיק את אותו דבר ונדרוש אותם עבור הכפל. כמעט, וזה ההבדל החזק בין החיבור לכפל. המילה כמעט, בואו נראה איפה זה משתנה. שש, סגירות לכפל. מה זה אומר סגירות לכפל? A כפול B שייך ל-F. דיברנו כבר על סגירות. אסוציאטיביות בכפל, גם כאן, קודם לכפול את הזוג הראשון ואז ב-C, או קודם לכפול את הזוג השני ואז לכפול עם A מצד שמאל, יוצאת אותה תוצאה. שמונה, קומוטטיביות בכפל. A כפול B זה B כפול A. זוכרים? קומוטטיביות חוק החילוף. צריך להתרגל לשמות. תשע, קיים ב-f אדיש לכפל. איך מסמנים את האדיש לכפל? באחד. היה לנו אדיש לחיבור? באפס. אדיש לכפל? באחד. מה זה אדיש לכפל? בדיוק כמו שהיה לנו קודם. a כפול 1 שווה ל-1 כפול a שווה ל-a. כשכופלים בו לא קורה שום דבר. עד עכשיו הכל היה בדיוק כמו בחיבור. והנה ההבדל הקטן. לכל a שונה מ-0, כלומר, כל האיברים ב-F, פרט לאדיש לחיבור שמצאנו בסעיף 4. כל איבר אחר, פרט לאדיש, יש לו איבר שנקרא הופכי. את ההופכי אנחנו מסמנים A בחזקת מינוס 1. מה מקיים הופכי? הופכי מקיים, שכשאנחנו כופלים את A בהופכי מימין או משמאל, אנחנו נקבל את 1. זוכרים מזה 1? זה האדיש הפעם מסעיף 9, האדיש לכפל. זהו, נשאר לנו עם החוק שמקשר את החיבור והכפל ביחד. קוראים לזה דיסטריבוטיביות, או בשפה העברית חוק הפילוג. A כפול B ועוד C שווה ל-A כפול B ועוד A כפול C. זהו, נבחרת שלמה של כדורים. 11 תכונות לקיום שדה. בואו נראה כמה דוגמאות. נסתכל על הקבוצות שהכרנו בשיעור הקודם. הקבוצה n, שזה המספרים הטבעיים, היא לא שדה. למה? אין בה אדיש לחיבור. זוכרים? 0 לא חי שם. השלמים גם הם לא שדה. 0 כבר שם, 1 כבר שם, אבל מה? אין לנו הופכי. לאיברים שם אין הופכי, חוץ מלאחד ולמינוס אחד. אבל לא לכולם, ואנחנו דורשים שיהיה הופכי לכולם. נכון, 2 הוא שלם. יש לו הופכי, זה חצי. אבל הוא לא חי בקבוצה שלנו, אז מבחינתנו, בתוך הקבוצה אין הופכי, וזה ההבדל. זה שיש בעולם הופכי, לא מספיק לנו. אנחנו רוצים שההופכי יהיה בתוך הקבוצה, וזה לא קורה, ולכן Z גם הוא לא שדה. הקבוצות Q ו-R הן שדות. תוכלו לבדוק שכל 11 התכונות מתקיימות כאשר אנחנו מסתכלים על הממשיים או על הרציונליים. אלה שדות. קל מאוד להשתכנע שהכל מתקיים. אבל את זה כמובן תצטרכו לבדוק ולכתוב לבד. אני לא אעשה את זה כאן. הבדיקות לא מסובכות. קבוצת המספרים האי-רציונליים היא כבר לא שדה. למה? כבר התכונה הראשונה סגירות לחיבור נופלת. הנה פאי, כבר דיברנו על זה שהוא אי-רציונלי. גם מינוס פאי. הוא אי רציונלי, כשמחברים מקבלים אפס, אפס הוא בהחלט רציונלי, אפשר לכתוב אותו כמנה של שני שלמים, אפס לחלק לאחד למשל, ולכן הוא רציונלי, חיברנו שניים אי רציונליים, ברחנו מחוץ לקבוצה, לקבוצת הרציונליים, לכן האי רציונליים לא יהיו שדה, אין להם סגירות. לעתים אנחנו מסמנים שדה בתור שלשה, F זה הקבוצה, פלוס בשביל לתאר את פעולת החיבור, ונקודה בשביל לתאר את פעולת הכפל. השלשה הזו ביחד זה השדה שלי. אנחנו גם אוהבים לסמן A ועוד הנגדי של B, פשוט A פחות B. אנחנו אוהבים גם את הסימון הזה, זה מקצר לנו את הכתיבה, אבל תזכרו ש-A פחות B זה למעשה A ועוד הנגדי של B. זה פשוט כתיבה מקוצרת. הנה עוד כמה הערות שחשוב שנשים לב אליהן. האיבר אפס, קוראים לו הרבה פעמים גם האיבר הניטרלי. כשאנחנו אומרים ניטרלי, מתכוונים לניטרלי בחיבור. ומה עם אחד? לאחד גם יש שם אחר. השם האחר של אחד, כלומר של האדיש לכפל, זה יחידה. קוראים לו איבר היחידה. בשדה, האדיש לחיבור בהכרח תמיד יהיה שונה מהאדיש לכפל. במילים אחרות, לא ממש מפתיע, אבל 0 שונה מ-1, כן? אי אפשר למצוא שדה שבו ה-0, כלומר האדיש לחיבור, וה-1, כלומר האדיש לכפל, יהיו אותו איבר. כמובן שזה רומז לנו, שהשדה הכי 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 קטן שיש לנו, חייב להכיל לפחות שני איברים. גם את 0 וגם את 1, כי זה לא יכול להיות אותו מספר. בשדות Q ו-R יש אינסוף איברים, לכן אנחנו קוראים להם שדות אינסופיים. דיברנו על זה. אם יהיו לנו אינסוף איברים, נקרא לזה שדה אינסופי. אנחנו גם נכיר, ממש בשיעור הבא, אנחנו נכיר שדות עם מספר סופי של איברים. אז איך נקרא להם? שדות סופיים. כבר אמרנו שניתקל בדברים האלה, והנה, מאוד מהר הדברים הגיעו. והערה אחרונה שכדאי לשים לב, זה שבמהלך הקורס אנחנו נפריד בין שדות סופיים לשדות אינסופיים. התיאוריה... טיפ-טיפ-טיפה שונה כשיש לנו שדה סופי ושדה אינסופי. אבל לא כולם לומדים אה, שדות סופיים, ולכן אנחנו נבחין ביניהם. ואז מי שלא צריך במהלך הקורס להתעסק עם שדות סופיים, יוכל פשוט לדלג על הסרטונים שקשורים לשדות סופיים. זה יעזור לכם להתגבר על הנושא הזה שאתם לא צריכים אותו. זהו חברים, פה סיימנו להיום. אנחנו ניפגש בשיעור הבא ונכיר שדות סופיים. תודה רבה.